שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, איזה כיף שחזרתם. אז היום החלטתי לעשות לכם סרטון קצת יותר קליל ושתכירו אותי טיפה יותר טוב. בעצם זה 30 עובדות עליי, אז אנחנו פשוט נתחיל. אז העובדה הראשונה היא די בנאלית, וזה התאריך לידה שלי, 20.12, שנת 95. ועובדת בונוס זה שלי ולטל יש יום הולדת באותו היום, רק עם 5 שנים הבדל. נולדתי באוקראינה ועליתי לארץ בשנת 97 כשהייתי כמעט בת 2. יש לי חבר, קוראים לו טל, ואנחנו ביחד 3 שנים. אני פוחדת להיכנס למים העמוקים בים איפה שאני לא מגיעה לקרקע. טוב, זאת עובדה קצת מוזרה, אבל אני יודעת לסובב את המרפקים ממש החוצה. אני פשוט אראה לכם כי אני לא יודעת איך להסביר את זה. אופס. הפעם הראשונה שטסתי לחול זה היה בגיל 16 למסע לפולין. קיבלתי את הטלפון הראשון שלי בערך בכיתה ד' ובאותה תקופה זה היה ממש ממש מוקדם. בגיל, אני חושבת בסביבות גיל 9-10, אני לא ממש זוכרת, אבל עברתי ניתוח להסרת כתם לידה שהיה לי, שהיה חשש שהוא יהיה מסרטן, ועד היום יש לי צלקת. יש לי פוביה ממש ממש רצינית ממקקים ומג'וקים, ואיכשהו הם תמיד רודפים אחריי לכל מקום. התפקיד שלי בצבא היה תצפיתנית, והייתי בגזרת מצרים. יש לי אחות גדולה, בת 26, שקוראים לה ג'ני, ואח קטן בן 10 שקוראים לו סטיב. אני גרה בחדרה כי עברתי לפה בגלל הבן זוג שלי, אבל במקור אני מערד ועוד יותר במקור אני ממעלות. אני ממש שונאת ריח של סיגריות גם במועדונים, מסיבות, דברים כאלה, וגם באנשים כאילו עם מישהו מעשן לידי. אני גם אף פעם לא עישנתי, כאילו ניסיתי כמה פעמים. פעם ראשונה שניסיתי האמת הייתה בגיל, אני לא זוכרת באיזה גיל, הייתי ממש קטנה, ואמרתי לאבא שלי, יואו אבא, תן לי לנסות לקחת שחטה, והוא באמת נתן לי כדי שזה יעשה לי טראומה ואני אגאל. ובאמת נחנקתי, זה עשה לי טראומה, ולא הושפעתי מהחברה ולא ניסיתי יותר אף פעם סיגריות. בגיל 16 עשיתי את הקעקוע הראשון שלי ברגל. יש לי 7 קעקועים. הפעם הראשונה שצבעתי את השיער הייתה בגיל 13, וזה היה בצבע בלונדיני צהוב מזעזע, ומזל שחזרתי לטבעי שלי. בגיל 15 צבעתי את כל השיער לוורוד. אני אוהבת לדבר בטלפון רק על רמקול או עם אוזניות, אני ממש לא אוהבת לדבר עם הטלפון שהוא צמוד ככה לאוזן. כשהייתי קטנה, אז עקרו לי 2 שיניים אחוריות עליונות, וזה גרם לשיניים שלי לצמוח עקום. בגיל 11 עשיתי גשר של שלב ראשון, ואז כשכל השיניים הבשריות גדלו לי, לא עשיתי את השלב השני, ואני עד עכשיו כאילו בתהיות אם לעשות או לא לעשות, וכי יש לי פה שן שהיא עקומה. אז אני עד עכשיו כאילו בהתלבטות עם עצמי, ממש לא בא לי, אבל יכול להיות שזה יגיע. המאכל האהוב עליי הוא פיצה. יש לי כלבה בת 5 שקוראים לה דייזי, והיא הדבר האהוב עליי בעולם. והיה לי גם חתול בשם תום, שהיא כנראה חשבה שזה הגור שלה, והיא הניקה אותו כשהוא היה קטן. יש לי קטע מוזר שאני תמיד משאירה דלתות פתוחות, גם אם זה ארון בגדים, גם אם זה ארונות במטבח, אני תמיד משאירה את זה, את הכל, פתוח, עד שאני מסיימת לעשות את מה שאני צריכה. אני בוכה ממש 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 מהר מסרטים, מסתם סרטונים שמרגשים אותי, גם אם זה עצוב, גם אם זה שמח, תוך שנייה אתם רואים אותי בוכה. בקולנוע תמיד אני היחידה שיוצאת אדומה, וזה ממש מביך. המשקה האהוב עליי בעולם זה קולה, ואני ממש ממש מכורה לקולה, וזה גרוע. המקצוע שהרחבתי בתיכון היה תקשורת, ועשיתי 5 יחידות, אבל בקולנוע לא ניגשתי לבגרות השנייה. אני לא אוהבת קפה. אני בבוקר שותה תה, והצורה היחידה שאני אוהבת בקפה זה רק אייס קפה, וזהו. הוצאתי רישיון בגיל 21 ולא בגיל 17 בתיכון. מיד איך שהשתחררתי, תוך חודש הוצאתי רישיון, חודש לפני גיל 21. בגיל 13 עשיתי הרחבות באוזניים של 8 מילימטר. בגיל 14 עשיתי ספטום פה באף לפני שזה היה חרוש, וכל מי שהיום עושה כנראה הייתה מסתכלת עליי קצת מוזר בתקופה ההיא.
אני מכורה לאייפון, אני לא יכולה להחליף לשום טלפון אחר מאז שהיה לי אייפון 4 ואז 5 ואז 6 ועכשיו אני עם ה-8 פלוס. אף פעם לא שברתי שום חלק בגוף שלי. כל שינוי שיש במזג אוויר גורם לי ליובש בשפתיים ולמיגרנות, ולכן תמיד תמיד יש לי אופטלגין בתיק ובזלין. אז זהו בעצם, זה ה-30 עובדות עליי, אני חושבת שיצא טיפ-טיפה יותר. אני ממש ממש מקווה שאהבתם את הסוג הסרטון הקליל והנחמד הזה. כמובן שאם יש לכם עוד שאלות אתן ממש ממש מוזמנות ומוזמנים לשאול אותי למטה, אני בשמחה אענה על הכל. וכמובן שאני אשמח שתירשמו לערוץ, שאם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!